You're a falling star. You're the getaway car. You're the line in the sand when I go too far. You're the swimming pool on an August day, and you're the perfect thing to say. And you play it cold, but it's kind of cute. Oh, when you smile at me, you know exactly what you do, baby. Don't... פלאנט שלי, אהובי, אתה כל מה שאי פעם חיפשתי. אתה אוהב, אכפתי, חם, משפחתי, מצחיק ומכיל. אתה מוציא את הצדדים הטובים שבי וגורם לי לאהוב את עצמי. אתמוך בך, אעמוד לצמך, אוהב אותך, ויגרום לך להיות מאושר ושבע. רגע, שיחה שלי. החל מהרגע הראשון שבו אחזת לידי בדייט הראשון, ובזכות החום שלך, האופטימיות שלך, הסבלנות שלך, לא היה לי ספק שנגיע לרגע הזה. בפראג, בתימן, בישראל, וביקום כולו, מהיום אתה מלכה שלי. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם. שיצר את האדם בצלמו. ושמח ציון בבניה. שמח ושמח רעים ארוכים. החיבור של טקס הקידושין מסמל את הטבעת. הגולה מושלמת בפשטותה. תוחמת את מי שבחר להתקדש דרכה ומאחדת את בחירת השניים לאחד. מלא את עולמך ועולמי. הרי אתה. הרי את. נקודה שלי. בטבעת זו. תודה משה בישראל. שאלו שלום ירושלים, ישליו אוהבייך, יהי שלום בחילך, שלווה באמונתייך, למען אחי ורעי, רבנה שלום.